קבלו טיפ ענק לחופש הגדול. כדי שהחופש הגדול שלנו יהיה מוצלח עם הילדים, אנחנו צריכים לתכנן לוז. זה טוב לנו וגם לילדים. אבל מה קורה שאני אדם עם הפרעת קשב? תחשבו כמה מידע אני צריכה להחזיק כדי לתכנן לוז לחופש הגדול. מתי הילדים בקייטנות, ומתי אני עובדת, ומה ימי חופש שלי, ומה התקציב, אני רוצה את הפעילות הזאת, וממש קשה לגשת למשימה הזאת. איך אני יכולה להיעזר בבינה מלאכותית כדי לעזור לי לצלוח את המשימה הזאת, ולהשתמש בה כעוזרת האישית שלי לתכנון וארגון? בשביל זה אנחנו נשתמש במודל שפה של בינה מלאכותית שקוראים לו קלוד AI. אז אני בעצם אמרתי לו שאני רוצה שהוא יהיה העוזרת האישית שלי, שיש לו יכולת תכנון גבוהה, ובעצם שאני רוצה לתכנן פעילויות לחופש. אני מספרת לו כמה זמן החופש, מתי הילדים שלי בקייטנה, מה הדברים שאני רוצה, למשל ממדיון או חופשה. אני גם שמה לו את התקציב. עכשיו בעצם קלוד הפיק עבורי לוז. אני יכולה לבקש ממנו לבנות לי את זה בטבלה, ולהכין ולתלות את הטבלה הזאת שהיא תהיה שם. אבל בעצם מה שקלוד עשה, והרבה פעמים הלוזים האלה עושים עבור אנשים הפרעת קשב, זה לא מספיק. זאת אומרת שיכול להיות שיהיה לי פעילות בלוז, אבל לא יהיה לי כוח בכלל לעשות אותה. חשוב לי להסביר לו שיהיה לי קשה בלהניע. קלוד, הלוז ממש כיפי. הרבה פעמים יש לוז, אבל אני לא מצליחה לעמוד בו. לא תמיד אצליח להזמין את הדברים מראש. נכון? אז זה הבעיה שלי. ואני אכתוב לו גם איזה רעיונות יש לי לפתרון, כדי לדייק אותו, כדי שלא עכשיו סתם נתחיל לכתוב לי עוד פתרונות גנריים. כדאי שנחשוב על דברים שיהיו פחות קשים להתניע, איך נפתור את זה בלוז. לקחתי קושי אחד, לא נכנסתי לכולם, כי באמת אם נכתוב את כולם זה יציף אותו ואותנו. בחרתי בקושי בהתנאה, ואנחנו בעצם ננסה להכניס את הקושי הזה ולהתחשב בו בלוז, כדי שהלוז יהיה מותאם יותר אישית אליי, אוקיי? אז בעצם מה הוא מציע? הוא מציע לי תכנון גמיש, במקום לקבוע פעילות ספציפיות, להגדיר נושא שבועי, להכין איזושהי רשימת פעילות קלות לביצוע שלא דורשות תכנון מראש, והנה הלוז שהוא נתן לי. אז הוא בעצם הפך את הלוז במקום לכל יום משהו מסוים, אלא שבוע. שבוע ראשון, שני, יש לי נושא חוויות בטבע, וחופשה משפחתית, הוא גם מציע לי להכין צ'קליסט. וגם הוא נתן לי רשימה של פעילות ספונטניות, במידה ולא הצלחתי להניע, אני יכולה לקחת מזה. אני יכולה להמשיך איתו. ולהרחיב את רשימת הפעילות הספונטניות, לשנות את השבועות לפי דברים, אולי לעשות עוגנים. אני יכולה לצאת ממנו עם הלוז שנותן לי מענה לקושי שלי בהתנעה לפעולה. אז זאת הייתה הצצה קטנה. אנחנו נשמח להעמיק איתכם בעוד אפשרויות לעבודה עם כלים של בינה מלאכותית. כאן במרכז שלמים, אנחנו עובדות בשני הצירים האלה. אז אנחנו נתראה בעוד סרטונים ועוד הדרכות כדי לעזור לכם להשתמש בכלי המדהים הזה.